יש לנו כמה פרצופים חדשים. מישהו מכם רוצה לשתף אותנו? הכל היה מושלם. עוגת הפירורים הייתה בול במידה כמו שחמותי אוהבת. הבית מתוקתק, השולחן ערוך. קלה לתפארת. לא האמנתי שמשהו יכול להשתבש. כל העיניים היו עליי. הרגשתי את האחריות הכבדה שמוטלת על כתפיי. הכל היה טוב, עד ידעתי את כל הדרשה בעל פה. זה היה צריך להיות כל כך מרגש. שבת שלום, השבת בפרשת... השבוע אנחנו לומדים על יציאה בדאגות, אך מצד שני הזדמנות מיוחדת. נראה לי שהפתרון פשוט. בנינו קהילה מדהימה. עכשיו אנחנו צריכים בית לקהילה. בית. בית שיכיל את החסד שהקהילה עסוקה בו. בית שיכיל את העושר הרוחני, את התפילה ואת התורה, את העשייה אחד למען השני ולמען החברה. בית שיכיל את הגוונים השונים של הקהילה. בית שיכיל את הרוח שהקהילה כבר יצרה מזמן. כאן, במרחב בית הספר לוי, קיבלנו את ההזדמנות להקים בית כנסת שישמש לנו כבית רוחני לקהילה שלנו וישמש כבית מדרש ומקום כינוס לילדי בית הספר. זוהי שעת רצון ואסור לנו לאבד אותה. אנחנו קוראים לכם לתת כתף ולתמוך בנו. בנינו קהילה